בעזרת השם, נמשיך את המעשה משבעת הקפצנים, המעשה מהקפצן העיוור. נזכיר בקצרה מה שלמדנו בשבוע שעבר, ובעזרת השם נמשיך. הקפצנים מרמזים, כל אחד מהקפצנים מרמזים על צדיקים מאוד גדולים, שכמו שאמרנו בעבר, שזה הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל. והקפצן העיוור עכשיו בא ומספר את הסיפור שלו, ואומר להם, עכשיו אני מברך אתכם, את כל זה היה בחתונה, הוא מברך את החתן ואת הכלה, הוא מברך אותם, שתהיו, אני נותן לכם את זה במתנה, שתהיו זקנים כמוני. ואתם סבורים שאני עיוור. אומר להם, אין אני עיוור כלל. רק כל זמן העולם אינו עולה אצלי כערף עין. ואני זקן מאוד, ועדיין אני עניק. עדיין אני כמו ילד קטן, בן 3, בן 4. ובאמת עוד לא התחלתי לחיות כלל. ואף על פי כן אני זקן מאוד. ולא אני בעצמי אומר זאת, רק שיש לי הסכמה על זה מהנשר הגדול, ואספר לכם מעשה. אז לפני שהוא מתחיל לספר את הסיפור שלו, אומר להם, הקפצן העיוור, אומר, אתם חושבים שאני עיוור, ובאמת אין אני עיוור כלל, רק שאין לי ראייה בזה העולם. בליקוטי הלכות, רבי נתן חוזר הרבה מאוד על המושג הזה, ואומר, שלקפצן העיוור זה מדרגה רוחנית שנקראת שאין לו חיזוי בעי אלמה כלל, אין לו ראייה בזה העולם, לכן חושבים שהוא עיוור. והוא ממשיך ואומר, הקפצן העיוור, ואני זקן מאוד, ואני ילד קטן, ועוד לא התחלתי לחיות כלל. לפני כמה שנים שמעתי מהרב ברלנד שליטה שאמר, שזה, אומר מלא אני, הוא אמר על עצמו, אומר מלא אני סותר את עצמי ממשפט למשפט, זה כבר ידוע. אבל רבנו, בתוך משפט אחד, אומר שלושה דברים הפוכים. אני זקן, ואני תינוק, ועוד לא התחלתי לחיות כלל. זה סתירה בתוך סתירה. אז נזכיר קצת מה שדיברנו בשבוע שעבר, שההתחלה שאומר הקפצן העיוור, אין לי ראייה בזה העולם כלל. בשבוע שעבר דיברנו, שהזכרנו דברי הזוהר הקדוש, ודברי רבנו הארי הקדוש, שמסבירים שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ואת האדם, הוא ברא שתי כוחות בראייה. זה נקרא ראייה עליונה וראייה תחתונה. כל הראייה שלנו, מה שהעיניים שלנו היום רואות, זה נקרא ראייה תחתונה. לראות ערים, ציפורים, פרפרים, פרחים, זה נקרא ראייה תחתונה. אבל יש כזה דבר שנקרא ראייה עליונה. ראייה עליונה, עם ישראל כולו זכה לרגע אחד לקבל את הראייה העליונה, שזה היה במתן תורה, שכתוב בזמן מתן תורה, וכל העם רואים את הקולות. הראייה העליונה זה לראות את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. כפי כמה שאדם זוכה יותר לקבל את הראייה העליונה, כך הוא רואה בכל דבר ודבר את הקדוש ברוך הוא. היום אנחנו נמצאים בהסתרה. העולם, המציאות שלנו, זה מציאות של הסתרת פנים. אז אנחנו רואים את העולם, אנחנו מרגישים את העולם, חווים את העולם. אבל כשנזכה שיבוא משיח צדקנו, זה עניין כנראה של שעות, אולי דקות, יבוא משיח צדקנו, אז תמלא הארץ דעה, כמים לים מכסים, ואז אנחנו נראה את המציאות של הקדוש ברוך הוא, אנחנו רואה את זה בפשטות. אז לא נצטרך להתאמץ, בכל דבר ודבר, האדם יראה את ההשגחה, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. על זה אנחנו אומרים שלעתיד לבוא כל הבריאה כולה, כל העולם, כולל הגויים, כולם יכירו את מלכות השם. ואנחנו אדרבה, והתפקיד של עם ישראל, אז נקיים את התפקיד שלנו, ללמד את כל העולם כולו תורה. העבודה שלנו עכשיו זה לקשר ולחבר את הראייה העליונה עם הראייה התחתונה. פירוש הדבר, היום מבחינתנו הראייה העליונה זה אמונה. אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא, כי יש מציאות של גלות, של הסתרת פנים. אנחנו לא רואים. אנחנו צריכים להתאמץ ולהילחם על זה שנוכל לראות את הדברים, את המציאות, את כל מה שקורה לנו, לראות את הקדוש ברוך הוא בתוך זה. עכשיו זה עבודה. לעתיד לבוא זה כבר יהיה המציאות הרגילה. הקדוש ברוך הוא יסלק ויבטל את ההסתרה. ואז הראייה העליונה והראייה התחתונה יתאחדו ביחד. זאת אומרת שאדם יראה את העולם, אבל הוא יראה את הקדוש ברוך הוא. בד בבד, הוא נראה את המלכות של הקדוש ברוך הוא, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בכל דבר ודבר. אבל עכשיו שזה זמן של עבודה,
זה זמן של הקדוש ברוך הוא רצה את העבודה הזאת מאיתנו, לכן יש הסתרה גדולה. אומר הקפצן העיוור, שזה סוד הצדיקים, הוא אומר שהמדרגה שלו זה נקרא לעשות את האיחוד, לעשות את השיתוף המלא בין הראייה לראייה התחתונה. הוא רואה את העולם הזה, הוא מבין את העולם הזה, אפשר לדבר איתו על כל מיני דברים, נושאים שקשורים לעולם הזה, אם זה מסע ומתן, מסחר, כלכלה, פוליטיקה, הכל אפשר לדבר איתו, והוא מבין את זה, ואף על פי כן הוא רואה את הקדוש ברוך הוא בכל זה. בשבוע שעבר הזכרנו קצת את הנקודה שיש דרך פנימית. כל שאנחנו לומדים תורה, מתפללים, מתקרבים לצדיקים, זה הכל בשביל לזכות לראייה העליונה, להאיר את הראייה העליונה בתוך הראייה התחתונה. אבל יש איזו נקודה פנימית בדבר הזה, שזוכים לעבוד עליה, זה דבר מאוד גדול. הראייה התחתונה היא מסתירה, היא מסתירה מאיתנו את הראייה העליונה. באיזה בחינה היא מסתירה? האם צריך באמת לא לראות, לא להבין את העולם כדי לזכות לראייה העליונה? רבנו אומר לא. אפשר לראות, להבין את העולם ולזכות בכל זאת לראייה העליונה. אבל יש בראייה התחתונה, במציאות שלנו, שאנחנו רואים את העולם הזה, יש נקודה שמסתירה מאיתנו את הראייה העליונה. מה זה הנקודה? זה נקודה פנימית. מה זה הנקודה הזאת? מה שאנחנו מתפעלים, מתרגשים, אוהבים את העולם הזה, זה ההסתרה. זאת אומרת, שהצדיק רואה את כל העולם הזה, מבין את כל העולם הזה, אבל הוא לא מתפעל, הוא לא מתחבר ומתקשר עם העולם הזה, זה נקרא באהבה של פירוד. אהבה של פירוד זה שאדם אוהב את העולם הזה, אבל הוא לא משתף את הקדוש ברוך הוא בתוך זה. הוא לא רואה את הקדוש ברוך הוא בתוך זה. דוגמה לדבר, דוגמה לזה, אדם עכשיו עשה איזה עסק, וקיבל, הרוויח הרבה כסף, אבל חשוב לציין שבעסק הזה הוא הרוויח את זה במזומן. הביאו לו הביתה, או לעסק שלו, הביאו לו עכשיו 50,000 דולר, זה שטרות חדשים, מישהו עשה איתו, יש לו שטרות חדשים, זה מסודר ב-100 שטרות, בחבילה של 100 שטרות, כל, חבילות של 100 שטרות, של 100 דולר, וזה הכל חדש, אף אחד לא השתמש בזה. הוא מקבל כזה מזוודה, כזאת היא מזוודה. באותו רגע שאדם מקבל את זה, אצל רובנו, אולי כולנו, רובנו ככולנו, מה האדם ירגיש ברגע שהוא מקבל כזאת חבילה? באותו רגע ירגיש אורות של עולם האצילות מהירות לו. כזה אהבה, כזה חיבור, אותו יכול לשיר שירים באותו רגע, לצאת בריקודים, בפנימיות, יש כאלה שנוהגים לעשות את זה. כי כל דבר שיש בקדושה, זה לעומת זה עשה האלוקים. אז יש, מה שיש בקדושה יש גם כנגד זה. אז רבנו תיקן, גילה כזאת דרך של להגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים. אצל הצדיק. לעומת זה, יש, הרי אני מקשר את עצמי עם כל המטבעות שבעולם, ובפרט עם הדולר. אם זה היה דולר שהוא קיבל, אז הוא יגיד עכשיו, הוא יגיד את זה בדבקות כזאת גדולה, הרי אני מקשר את עצמי עם כל, עם כל המטבעות שבעולם, יש כאלה שמציינים גם כנגד שמות הצדיקים. אז הפרנק, היורו וכן הלאה, הוא בפרט עם הדולר. אם הוא הרוויח יורו, אז הוא יגיד עם היורו. זה הכל הולך לפי המצב. זה דוגמה. זה נקרא התחברות שלנו, של הנפש של האדם, להתחבר עם העולם הזה באהבה. אז זה כבר אמר הבעל שם טוב, שבאמת לאדם יש יכולת לראות מרחקים, יכול לראות מרחבים. הוא אמר משל. אבל אם יש מטבע קטנה שעומדת מול העיניים של האדם, אז הוא לא רואה שום דבר. זה ההסתרה של אהבת העולם הזה, שאנחנו אוהבים את העולם הזה, מחוברים עם העולם הזה, זה מסתיר מאיתנו את הראייה העליונה. לכן הצדיק יכול לראות באמת את כל הדולרים האלה, אבל אין לו שום התחברות עם זה. אין לו עכשיו איזה כיסופים, הוא לא מתחיל להרגיש שהוא קיבל אורות של אצילות. בסדר, קיבל כמה שטרות, אז לפעמים גם צריך את זה, הוא לא אומר שלא צריך, אבל הנקודה היא, הנקודה של ההתחברות באהבה עם הדבר. יש אנשים למשל שאוהבים עוגות שוויצריות, יש כזה דבר, היום יש קונדיטוריות מיוחדות, אז ממש חולמים על זה בלילה, ובקמים בבוקר ישר מול נגד עיניהם, שיוויתי העוגה לנגד עיניי תמיד, אז זה אומר הזוהר הקדוש, זה ההסתרה הכי גדולה. אז זה נקרא למעשה, באמת כל אהבת העולם הזה,
אהבה של פירוד, זה אהבה של פירוד, זה השורש של עבודה זרה. זה נקרא, מה זה עבודה זרה? שפעם היה כל מיני בחינות וגילויים בזה. היום, אהבת העולם הזה, זה העבודה זרה. לכן כתוב בזוהר הקדוש, בפרשת קדושים, אומר הזוהר הקדוש שפעם אחת הלך רבי שמעון בר יוחאי עם תלמידיו ברחוב, ואז ראו שם אנשים. אז מה אמר להם רבי שמעון בר יוחאי? רצה לעורר אותם על שמירת עיניים. מה הוא אמר להם רבי שמעון בר יוחאי? לכאורה, מה היינו חושבים שצריך להגיד? כתוב בתורה, ולא תטורו, תשמרו את העיניים. רוצה להגיד להם פסוק, אבל לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מה אמר להם רבי שמעון בר יוחאי? אמר, ואל תפנו אל האלילים. לכאורה, זה כולם שואלים, מה זה קשור עכשיו לעבודה זרה? אל תפנו אל האלילים. זה לא, תשמור את העיניים. אבל אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי אומר, אהבת העולם הזה, כשזה בא בפירוד מהקדוש ברוך הוא, זה נקרא השורש של העבודה זרה. זה להפריד, זה להסתיר את האפשרות שלנו לזכות לראייה העליונה, לאמונה, לראות את הקדוש ברוך הוא, אז שאנחנו דבקים בעולם הזה באהבה, אז זה מסתיר מאיתנו את כל הראייה העליונה. ובאמת, זה הפגם הכי גדול, מזה נובע בעצם כל הקלקולים. לכן הקפצן העיוור אומר להם, אני ביטלתי את הראייה בזה העולם, לא הכוונה שהוא לא רואה את העולם, או לא מבין את העולם. הכוונה, אין לו חיבור של אהבה של פירוד בעולם הזה. יש, זה בוודאי, שזה עבודה מאוד מאוד קשה, בפרט בדור שלנו, זה אחד הדברים הכי קשים, ואנחנו רואים היום, שהיצר רע, כמה הוא מוסר את הנפש, על המלחמה הזאת. היום זה כל העולם הופך להיות לאט, לאט לאט, הכל מסכים וחלונות. זה הכל הניסיון של השמירת עיניים. זה היום, פעם, אדם היה רוצה לראות איזה הוגה, היה צריך ללכת לקונדיטוריה, ולא בכל מקום היה קונדיטוריות, היה צריך לחפש את זה, היה צריך להתאמץ. היום זה לאט לאט הולך ונהיה יותר ויותר קל. פעם, אז שהמציאו את ההתחלה את הפלאפונים, את המחשבים, היו צריכים ללחוץ עם כפתורים. היום כבר מתחילים לדבר עליהם, לכל היותר נוגעים בהם. הכל זה הניסיון. זה הניסיונות וההתמודדות שלנו לפני הגאולה, זה, כי כל הגאולה זה גילוי הראייה העליונה. ותמיד שצריך להיות איזה גילוי, לפני זה מתגבר ומתעצם הניסיון כנגד הגילוי. לכן זה יש מלחמה כל כך קשה עכשיו, דווקא לנקודה הזאת. אחד הדברים שכתוב בספרים הקדושים, יש הרבה עצות איך אנחנו זוכים לעבוד את זה. בשבוע שעבר קצת דיברנו. אבל רבנו אריה הקדוש כותב עצה מאוד מאוד חזקה, לפני כמה חודשים הזכרנו את העצה הזאת. אומר רבנו אריה הקדוש, איך האדם יזכה להפריד את עצמו, להפריד את הלב, את הנפש, קצת מאהבות העולם הזה. כי הדור שלנו זה דור של דבקות בעולם הזה. אז איך זוכים קצת לעשות את הפירוד מזה? אז אומר רבנו אריה הקדוש, זה כתוב בספר שנקרא שער הכוונות, אומר שברגע שאדם מכוון על ארבע מיטות בית דין, ארבע מיטות בית דין זה נקרא סקילה, שריפה, הרג וחנק, ושאדם מכוון בדעתו שעכשיו מוצאים אותו להורג, והוא מכוון שהוא מוסר את נפשו באהבה על קידוש השם. ואומר רבנו אריה הקדוש, ויצייר בדעתו, יצייר בדעתו. אמנם לפעמים זה לא נעים לעשות את זה, אבל אומר בלשון הזאת, כתוב בשאר הכוונות, בלשון הזאת, אפילו אם רבו אהבונותיו ועצמו עד למאוד, כולם מתכפרים על ידי הכוונה הזאת. אדם רק מכוון בדעתו, שמוציאים אותו, שהוא מוכן, הוא מוסר את הנפש, הוא מוכן למסור את הנפש לכבוד השם, אומר ומרגיש את זה, אומר רבנו אריה הקדוש, זה מכפר את האהבונות של הבן אדם, הדבר הזה. ומה זה עושה? מה זה פועל? ראיתי בשם אחד מהצדיקים בדור שלנו, הרב מורגנשטרן, שהוא כתב שעצם הצער שאדם מרגיש בשעה שהוא עושה את הדבר הזה, זה ממש ממתיק מעל האדם איסורים ודינים וממשיך עליו מחילת אבונות בגלל הצער שאדם מרגיש בשעת הכוונה הזאת. לכן הרבה צדיקים היו מקפידים כל יום לפחות לעשות פעם אחת ביום את הכוונה הזאת, כי זה תיקון מאוד מאוד גדול. והעומק של הדבר זה להפריד את הנפש מהאהבה של הפירוד.
הדור שלנו זה ניסיונות עצומים ונוראים, מאוד מאוד גדולים וקשים, של אהבה של פירוד, להתחבר עם העולם הזה, לאהוב את העולם הזה, כמו שאמרנו בפירוד, אז כל העניין של הצדיקים זה ללמד אותנו איך זוכים להיפרד מהאהבה הזאת, איך זוכים להתחבר, שזוכים להיפרד מזה, מיד מתחברים באהבת השם. אז על זה אומר להם, כל זה אומר להם, הקפצן העיוור. ומיד הוא אומר להם, הוא ממשיך, הוא אומר להם, ואני זקן מאוד, ועדיין אני צעיר, בן 3-4, ולא התחלתי עדיין לחיות כלל. אז כמו שאמרנו, זה פלא מה שרבנו אומר. רבנו סותר את עצמו, סתירה בתוך סתירה, בתוך משפט אחד. מה זה זקן מאוד, מה זה צעיר, מה זה עוד לא התחלתי לחיות כלל. אבל רבנו כמובן רומז לנו פה רמז עמוק מאוד. מה שהגילאים האלה שרבנו אומר, רבנו מתכוון, מלמד אותנו פה על מדרגה, על המדרגה הרוחנית של הצדיק. זה שלוש בחינות במדרגה הרוחנית של הצדיק, בעבודה של הצדיק. מה שהקפצן אומר, ואני זקן מאוד, הכוונה שהוא זכה להשגה ולדעת גבוהה מאוד, זה נקרא, בזוהר הקדוש זה נקרא, אני סבא, הוא סבא, או אני סבא דה סבין, סבא דה סבין, מסביר הזוהר הקדוש, זה מדרגה רוחנית, זה שיש צדיקים שזכו להשיג את כל התורה, ללמוד את כל התורה, להשיג את כל התורה, את כל הסודות של התורה, ובחלק מהסודות של התורה, אז האדם רואה דברים רוחנים נסתרים, מה שאנחנו לא רואים ולא מבינים. כל זה, זה כלול במילים האלה שהוא אמר, ואני זקן מאוד. זקן מאוד, זה כתוב ברבי נתן מסביר, יש כזה מדרגה רוחנית שנקראת הסוד הכתר העליון. והצדיקים שזוכים להשיג בסוד הכתר העליון, הם זוכים לראות את הדברים הנסתרים של כל העולם. למעשה, הזקן זה הראייה העליונה, זו אותה בחינה. לראות דברים נסתרים, להבין דברים שאף אחד לא מבין ורואה, אז זה נקרא בסוד הזקן. אבל מיד רבנו אומר, ובאמת עוד לא התחלתי לחיות כלל. זה לא מובן. זקן, הבנו. זה מדרגה, השגת השגות, השגת מדרגות רוחניות. אבל מה זה עדיין לא התחלתי לחיות כלל? אומר על זה רבי נתן בליקוטי הלכות, שהמילים האלה שרבנו אומר, ואני זקן מאוד ועדיין לא התחלתי לחיות כלל, זה כולל את כל העבודה של רבנו. זה עושה כל העבודה שרבנו עשה בימי חייו, זה הכל כלול במילים האלה. כי לרבנו היה, הצדיקים, כל הצדיקים, כל יהודי, ברוך השם, משתדל בכל דבר ודבר. אבל לרבנו היה, בדרך העבודה שלו, היה לו חידוש גדול מאוד. והחידוש של רבנו היה, שהיה זקן ועוד לא התחיל לחיות כלל. זה היה, רבנו אמר, יש לי שתי מדרגות. אחד זה הידיעה שלי, ואחד זה האי ידיעה שלי. והאי ידיעה שלי, זה חידוש יותר גדול מהידיעה שלי. מה הכוונה? מה משמעות המילים האלה? הוא מסביר רבי נתן שרבנו הייתה עבודה מאוד גדולה. לפעמים רבי נתן כותב שהיינו רואים אצל רבנו שהיה משיג השגות עצומות ונוראיות והיה מגלה לנו. היה פעם אחת בחג שבועות שרבי נתן היה אצל רבנו, זה היה אז חג שבועות יצא ביום חמישי, ובחוץ לארץ הרי עושים יום טוב שני, אז היה חמישי שישי, והיה מחובר הזה שבת. אז היה שלושה ימים שרבי נתן אומר מרוב הקדושה, והתורה והדברי תורה שרבנו דיבר באותו חג ושבת, רבי נתן אומר, כמעט לא יכלנו לישון שלושה ימים. כל השלושה ימים האלה, אומר, הרגשנו אורות נוראים מאוד. אז אומר שכל השלושה ימים זה היה כמעט כל השלושה ימים. רק דברי תורה וריקודים. רקדו הרבה וגילה הרבה דברי תורה. אומר רבי נתן, עם כל הגדולה של החג שבועות הזה, אומר, מה שראיתי ביום ראשון אחרי השבת, היה חידוש הרבה יותר גדול בשבילי מחג שבועות עצמו. אחרי מה היה? ביום ראשון, רבי נתן, אז היה, כל זה היה בברסלב. אז רבנו היה גר בברסלב. ורבי נתן נכנס לרבנו להיפרד ממנו. היה, מכיוון שרבי נתן היה מאוד קרוב לרבנו, הדרך הייתה שהיה דופק בדלת ונכנס. כך היה כזה מין דרך בין רבנו לרבי נתן. אז גם ביום ראשון הוא בא להיפרד מרבנו, אז הוא דפק בדלת ונכנס. ואז הוא אומר שהוא ראה את הדבר שהיה בעיניו פליאה יותר גדולה מכל מה שהוא ראה בחג שבועות. הוא ראה את רבנו שוכב על הרצפה ומבקש מעומק הלב. אומר, וראיתי
שזה היה דיבורים שבאמת באו מעומק הלב. מה רבנו ביקש? רבנו שכב על הרצפה וביקש, מתי אני אזכה להיות יהודי כשר? מתי אני אזכה להיות יהודי שבאמת עובד את הקדוש ברוך הוא? רבי נתן אומר, שמעתי אותו מדבר את זה, והרגשתי שרבנו לא אמר, התאמץ להגיד את הדיבורים האלה. הדיבורים האלה יצאו ממש מעומק הלב של רבנו. מתי אני אזכה להיות יהודי כשר? אומר רבי נתן, וזה היה פליאה אצלי יותר גדולה מכל האורות וכל ההשגות וכל התורה. שהוא אמר, כל השלושה ימים זה היה פליאה יותר גדולה. איך צדיק שגילה לנו עכשיו כאלה תורות, כאלה דברים עמוקים, כאלה סודות, כאלה חוכמות, יכול מיד אחרי זה להרגיש שאין לו שום דבר. ורבנו אמר, ועכשיו העבודה שלי זה לבקש ולזכות להיות יהודי כשר. זה, רבנו גילה על זה דרך עצומה ונוראית מאוד. היה לפעמים רבנו היה מגלה השגות ותורות נוראיות מאוד, וגם רבי נתן כותב, וכל מה שהוא גילה לנו זה כטיפה מן הים מה שהתגלה לו עצמו לרבנו. והיה רואה כאלה דברים עליונים, ואחרי כל זה, היה מגלה, לומד את זה, פועל עם זה, משהו היה פועל, מיד אחרי זה, מה הוא היה עושה? היה זורק את כל המדרגות האלה. היה אומר לקדוש ברוך הוא, תיקח ממני את הכל, תחזיר אותי להיות יהודי בלי שום דבר. למה? מדוע? אני רוצה להתחיל לעבוד אותך מההתחלה. ואני רוצה עכשיו, היום חזרתי בתשובה, עד עכשיו לא ידעתי שום דבר מהתורה, פתאום התגלה לי אור של האמונה, כולנו יודעים, אדם שמתגלה לו אור של האמונה בהתחלה, אז הוא, יש לו אור גדול, התעוררות עצומה. רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא, תחזיר אותי כל פעם להיות ממש ביום הראשון שחזרתי בתשובה. אני רוצה להיות בעל תשובה. אני רוצה להיות, לזכות להיות יהודי כשר. והקדוש ברוך הוא היה עוזר לו, רצון יראה ויעשה, היה לוקח מרבנו את כל המדרגות, את כל ההשגות, עד שרבנו כביכול היה במצב שהוא לא יודע שום דבר. הוא מתחיל עכשיו הכל מההתחלה. וכך כל הזמן היה אצל רבנו את הדרך הזאת. מדוע? מכיוון שמסביר רבי נתן, שרבנו ידע שכל פעם להשיג עוד מדרגות והשגות חדשות, אז האדם צריך להשליך את כל מה שהוא יודע, את הכל הכל, ולהתחיל כל פעם לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ממש כאילו עכשיו זה היום הראשון שהוא חוזר בתשובה. אני חייתי במקום אחר לגמרי, ברוך השם התעוררתי, אני נכנס לישיבה, זהו, היום הראשון בישיבה. אז רבנו כך היה הדרך של רבנו. זה נקרא, על זה רבנו אמר, החידוש של האי ידיעה שלי יותר גדול מחידוש הידיעה שלי. רבנו התכוון שהעבודה שלו להשליך את הכל, לזרוק את הכל, זה חידוש יותר גדול מכל ההשגות וכל המדרגות שהוא זכה להשיג ולקבל. זה מה שרבנו אומר. ועוד לא התחלתי לחיות כלל, כוונה מבחינה רוחנית, אין לי שום דבר. אין לי שום השגה, אין לי כלום. בליקוטי מוהר"ן, בתורה זין, בחלק שני, אז רבנו מסביר שם הנקודה עמוקה. הוא אומר, ובאמת, אומר, כמה שאדם יהיה גדול וישיג, משה רבנו בהר סיני, רבי שמעון בר יוחאי במערה, רבנו הארי הקדוש עם כל הגילויים של אליהו הנביא, והבעל שם טוב, ורבנו בעצמו, וכל הצדיקים, כל מה שהם זכו, עדיין הצדיק, הרבנו ידע, שעדיין אצל הקדוש ברוך הוא, כל ההשגות של משה רבנו בהר סיני, זה עדיין כטיפה מן הים, מים אינסופי, אז עכשיו קיבלתי טיפה. אז הצדיק משיג שזה טיפה, מיד הוא רוצה להשיג עוד טיפה אחת. אבל כדי להשיג עוד טיפה, הוא צריך לזרוק את כל מה שהוא יודע, את כל המדרגות שלו, כדי עכשיו להכין את עצמו לקבל עכשיו עניין אחר לגמרי, עולם חדש. רבנו אומר, יש השגות ותורות ומקיפים שעדיין לא התחילו בכלל להתגלות לשום נברא. וכדי לקבל אותם צריך להסכים לדרך הזאת, שמוכנים לוותר על הכל ולהתחיל את הכל מההתחלה. אתה מוכן לוותר על הכל, אז תקבל דבר חדש. עכשיו אתה תיוולד מחדש. וזה היה הדרך של רבנו כל ימי חייו. כל ימי חייו הדרך של רבנו הייתה זה לזרוק את הכל, להשליך את הכל, היה עושה כל מיני פעולות, היה עושה תפילות על זה, לכן פעם היה ליל שבת אחד, הגיעו חסידים לרבנו, רבנו היה אדמור, אז בדרך כלל החסידים נוסעים מגיעים לשבת, לצדיק, אז רבנו ישב איתם בשולחן שבת, בליל שבת, והוא אמר להם, אני לא יודע למה באתם אליי, הייתם הולכים אל הצדיק הזה, הוא היה אומר לכם דברי תורה,
אין לי שום דבר תורה להגיד לכם. אין לי שום השגה, שום מוח, שום דעת אין לי. זה היה איזה יום שישי שרבנו כנראה התפלל טוב, לקחו לו את הכל. אז עכשיו הוא ישב כמו איש פשוט. ואז היה לו קושייה על זה. לרבנו היה קושייה. אבל אם לקחו לי את הכל, אז ממה אני חי? אז הוא אמר, כשלוקחים לאדם את הכל, ממה הוא חי האדם? לוקחים לו את כל הרוחניות. אז הוא אמר, אז רבנו תירץ את הקושייה הזאת, אז הוא אמר שיש חסד כזה, שלמי שאין כלום, נותנים לו את החסד הזה. החסד הזה היה מקיים את העולם לפני מתן תורה. רבנו אמר את זה. זה החסד שקיים את העולם לפני מתן תורה. ומתוך התירוץ הזה, חזרו כל המוחין לרבנו, והוא גילה תורה מאוד מאוד עמוקה רבנו. אז כך זה היה הדרך, כך זה היה הדרך של רבנו. בזכות הנקודה הזאת, גם רבנו זכה להגיע לארץ ישראל. וכיוון שידוע שהיו צדיקים גדולים מאוד, הבעל שם טוב, הגאון מווילנה, ועוד צדיקים שמאוד מאוד רצו להגיע לארץ ישראל, אבל לא נתנו להם רשות משמיים. משמיים לא היה להם רשות להגיע. מדוע לא היה להם רשות משמיים להגיע? מסביר רבנו הרי הקדוש בספר שנקרא 400 שקל כסף. שם כותב רבנו הרי הקדוש שכל יהודי שהולך בארץ ישראל לאיזה דבר מצווה, הולך לבית כנסת, ללמוד תורה, לתת צדקה, לעשות איזה חסד, כל דבר טוב, איזה מצווה שאדם יהודי הולך בארץ ישראל, אז נעשה למעלה בעולמות הרוחניים תיקון, זה נקרא איחוד, נעשה איחוד יסוד ומלכות. האדם עצמו, כל יהודי, זה נקרא מידת היסוד. ארץ ישראל, האדמה נקראת המלכות. יהודי הולך בארץ ישראל לדבר מצווה, אז הוא עושה איחוד יסוד ומלכות. ובזה הוא עושה השפעות מאוד גדולות. זה מסביר רבנו אריה הקדוש, זה עומק דברי חז"ל שאומרים שיש שכר על הפסיעות. לכן כתוב, אם לאדם יש שני בתי כנסת, אחד קרוב, אחד רחוק. ולא משנה לו, ואין לו הבדל, לא משנה לאדם באיזה בית כנסת להתפלל. כתוב בשולחן ערוך, תלך לבית כנסת הרחוק. למה? שכר פסיעות. יהיה לך יותר שכר. מסביר רבנו אריה הקדוש, שבעומק הדבר, העניין של שכר פסיעות זה הייחוד הזה שיהודי הולך בארץ ישראל, אז הוא עושה תיקון מאוד גדול בזה. אז אומר, מוסיף רבנו אריה הקדוש, זה כל יהודי. יהודי, כל אחד, כל יהודי פשוט. מיד, הוא רק הולך לאיזשהו דבר טוב, מיד הוא פועל את הפעולה הזאת. אבל שנכנס צדיק מאוד גדול לארץ ישראל, כמו משה רבנו, האבות הקדושים, יוסף הצדיק, שהיו לכם בארץ ישראל, בוודאי ובוודאי שהיו עושים תיקונים עצומים ונוראים בהליכתם. לכן זה עומק הדבר, זה הסיבה העמוקה שהקדוש ברוך הוא לא נתן למשה רבנו, שמשה רבנו 515 תפילות התפלל והתחנן בעת ההיא לשם. מה הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא? משה כזה צדיק, 120 שנה עובד את הקדוש ברוך הוא, מה הוא רצה? הוא רצה בהתחלה להיכנס עם עם ישראל. אמר לו, לא, אתה צריך להיות קבור בחוץ לארץ. אז הוא ביקש ממנו, אמר לו, בסדר. אז בסדר, אני צריך להיות קבור בחוץ לארץ, מקבל. יהושע בן נון צריך להניג, קיבלתי. תן לי בבקשה רק דבר אחד. לעבור את הירדן, ללכת דלת אמות, 2 מטר, ואני חוזר. זה הכל, רק ללכת דלת אמות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, גם זה לא. גם הדלת אמות האלה, אתה לא יכול ללכת. צריך לדעת, איפה משה רבנו היה בשעה שהוא ביקש, כל הסיפור, מה שכתוב בפרשת והתחנן, ש-515 תפילות הוא התבודד, זה היה על כל תפילה, הוא עשה חצי שעה התבודדות, זה 257 וחצי שעות של התבודדות הוא עשה משה רבנו. איפה הוא היה? כל התפילות האלה, איפה התפולל משה רבנו? באיזה מקום זה היה? אז יש כאלה שרושבים שזה היה במדבר, רחוק, זה לא היה במדבר, זה היה על גדות הירדן ליד יריחו. משה רבנו היה במרחק של בין, תלוי כמה היה שם רוחב הירדן, בין 20-50 מטר. הוא עמד, הוא ראה את ארץ ישראל. רק הנה, הוא ידע לשחות משה רבנו. הוא אמר, רק אני קופץ לירדן, שתי תנועות, אני נמצא בארץ ישראל. אבל זה רואים את הביטול של הצדיק. הצדיק לא עושה שום תנועה אם הקדוש ברוך הוא לא מרשה לו. הוא עומד שם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אתה לא תיכנס. אז הוא אומר, אולי כך, בכל מיני דרכים הוא מנסה לשכנע את הקדוש ברוך הוא. אז הכל זה לא מובן, זה קושייה על הקדוש ברוך הוא. מה הבעיה? משה רבנו, כזה צדיק, כל המסירות נפש שלו,
משה עבדי נאמן בכל ביתי, הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, שילך דלי דמות ויחזור. אומר רבנו הרי הקדוש, באמת מה הסיבה? אם משה רבנו היה הולך דלי דמות בארץ ישראל, הוא היה עושה כזה תיקון, כזה איחוד נורא והיום, שאומר רבנו הרי הקדוש, שהוא היה מגלה גילויים כל כך גדולים, שעוד לא הגיע זמנם להתגלות. וזה היה לא לטובה שהתגלה כאלה דברים. שכאלה השפעות רוחניות התגלו בעולם, עוד לא הגיע הזמן לזה. לכן משה רבנו לא נכנס לארץ ישראל בשבילנו, שעדיין לא התגלו הגילויים האלה. הוא היה צדיק יותר מדי גדול בשביל להיכנס אז לארץ ישראל, משה רבנו. אבל זה היה, אז הוא היה מגלה תורה עצומה ונוראית, רק אם היה הולך דל לדמות. וזה עומק הדבר, שרבנו, כשרבנו היה בדרך לארץ ישראל, רבנו ידע את כל זה. והוא ידע שיש מניעות עצומות ונוראיות שהוא בעצמו ייכנס לארץ ישראל. שהיצר הרע לא ייתן בשום פנים ואופן את העניין הזה שהוא ייכנס לארץ ישראל. כי הסמך מהם יודע, יודע מה הצדיקים יכולים לפעול. לכן הסמך מהם ידע, אם רבנו יהיה בארץ ישראל, אז זה למעשה, זה התחלת הביטול שלו. הוא לא רצה להתבטל, הוא לא רוצה להתבטל מן העולם. הוא ידע שזה יבטל אותו, שרבנו יגלה, זה בדיוק הבחינה של משה רבנו, שרבנו יגלה כאלה תורות וכאלה השגות, שעל ידי זה יתבטל כל הסמך מהם, כמו שעכשיו זה קורה בעזרת השם. עכשיו זה יותר ויותר מתגלה. לכן הסמך מהם אמר, רבי נחמן מברסלב לא נכנס לארץ ישראל. אני לא מוכן. אני הולך, משתתח לאורך ולרוחב. רבנו גם ידע את זה. מה עשה רבנו? בדרך לארץ ישראל, רבנו היה באיסטנבול שבטורקיה. משם הם הפליגו באונייה. מה רבנו עשה? רבנו התחפש שהוא לא רבי נחמן מברסלב. מה הוא עשה? הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, תיקח ממני את כל ההשגות שלי, את כל המדרגות שלי. לבש בגדים של איש פשוט, ורבנו במשך כמה ימים, כמה שבועות שהוא היה באיסטנבול, הוא הפך להיות שם השבאבניק מספר אחד באיסטנבול. התחיל לעשות שם שטויות, לצחוק עם אנשים, להתגרות באנשים. רבנו אחר כך אמר, העיד, הוא אומר, אני לא עשיתי את עצמי. לא שעכשיו, הייתי עכשיו בגדלות גדולה מאוד, ועשיתי את עצמי שאני כזה לא יודע כלום. רבנו אמר, אמרתי לקדוש ברוך הוא, תיקח ממני את הכל, שבאמת לא יישאר לי כלום. אז רבנו באמת היה שבאבני. אז היצר הרע, רבנו בלבל את היצר הרע. היצר הרע פתאום רואה, פעם היה פה אחד רבי נחמן ברסלב, עכשיו אני רואה שבאבניק, שבאבניק יכול להיכנס לארץ ישראל, אין לי שום בעיה. והדרך באונייה, אז רבנו מעיד, והיה לי קשה לחזור אל עצמי. זה עדות של רבנו, שרבנו בעצמו מעיד על זה. אבל, אז זה היה, זה הנקודה, זה מה שרבנו אומר. כי הצדיק ידע, רבנו ידע שאם הוא, כשהכניסה שלו לארץ ישראל, תהיה כאלה גילויים, כאלה מקיפים, כאלה השגות יתגלו לו, בשביל עם ישראל, שהוא חייב לזרוק את כל מה שהיה לו עד עכשיו, כדי לקבל עכשיו את הבחינה החדשה. הגמרא מספרת על אחד מהחכמים שעלה מבבל, בא מבבל לארץ ישראל, רבי זירא. אומרת הגמרא, שרבי זירא התענה בהתחלה 40 תעניות, 40 ימים. הוא התענה כדי לשכוח את כל תורת בבל. כדי לקבל את התורה של ארץ ישראל, הוא היה חייב 40 תעניות, כדי להשליך את כל שכלו ודעתו, לעשות כלי לקבל מחדש. זה מה שפה אומר, זה מה שרבנו אומר, ואני, הקפצן אומר, זה הצד של הצדיק, ואני זקן מאוד, באמת מצד ההשגות, השגתי בתורת הכתר, בעתיקה, בעריך, התורה שתהיה לעתיד לבוא. אבל אני יודע שעדיין יש אצל הקדוש ברוך הוא, כאלה מדרגות, כאלה השגות, כדי לקבל אותם אני חייב לזרוק את הכל, אז עוד לא התחלתי לחיות כלל, כמו תינוק שנולד, כמו שעכשיו התינוק הזה זה כמו בעל תשובה, לא יודע כלום, הוא שואל רב, הוא רואה איזה רב, הוא אומר לו תסביר לי מה זה תפילין, מה זה שבת, מה זה קריאת שמע, הוא לא יודע שום דבר, אז הוא מתפעל, לאדם יש התפעלות, מדברים חדשים יש לאדם התפעלות, הצדיק היה כל פעם מביא את עצמו עוד פעם ועוד פעם לבחינה הזאת, זה נקרא שעדיין לא נולדתי כלל. ובאמת, לנו אין עבודה בזה. אנחנו לא יכולים להגיד לקדוש ברוך הוא, תיקח את כל מה שיש לנו, כי מה יש לנו? יש לנו איזה טיפה. יקחו לנו גם את הטיפה הזאת, מה יישאר איתנו? לא יישאר איתנו שום דבר. לא, אבל אנחנו לא מבקשים את זה מהקדוש ברוך הוא.
אבל בכל אף על פי כן יש פה לימוד מאוד גדול גם אלינו לדבר הזה. אנחנו לא יודעים לעשות כזאת עבודה. זו עבודה של צדיקים מאוד מאוד גדולים. ורבנו היה חידוש מאוד גדול בדבר הזה. אבל, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, עם כל זה צריך לדעת שלפעמים משמיים לוקחים לנו את הכל. גם את הטיפה שיש לנו, אז גם לוקחים לנו את זה משמיים. והרבה פעמים שאדם מרגיש קצת רוחניות, קצת קשר עם התורה, עם הצדיק, לפעמים מרגישים קצת. כשלוקחים את זה מהאדם, האדם מרגיש מאוד מאוד לא טוב, מאוד מאוד לא נעים. האדם מרגיש לפעמים, זה אפילו מצוקה בנפש, כי באמת זה מחיה אותנו, זה נותן לנו הרבה מאוד כוחות. כמה שאדם מחובר עם התורה, עם מצוות, זה נותן לו חיות וזה נותן לו כוחות עצומים. כשלוקחים את זה מהאדם, האדם נבעל. האדם יכול ממש להיות לפעמים בבעלה, בפאניקה. מה ישמור עליי? כי באמת בנפש אנחנו מרגישים שהאור של השם, זה נותן לנו את הכל, את החיות, את הכוח, את השמירה. אז כשלוקחים את זה מאיתנו, אנחנו מאוד מאוד, התגובה הראשונה של האדם זה מאוד להיבהל, מאוד לפחד. לקחו לי את הכל, אני בחושך, אני לא יודע מה אני אעשה. אז זה, אומר רבי נתן, תמיד צריך לזכור, כלל גדול מאוד בדבר הזה. אתה מרגיש עכשיו שאתה בחושך גמור, תדע לך, משמיים, החושך הזה, כי עכשיו רוצים לתת לך עניין חדש. להוליד לך, לגלות לך עכשיו דברים חדשים לגמרי, לכן אתה עובר את החושך הזה. לכן, לנו, אין עבודה להגיד לקדוש ברוך הוא, תיקח ממני כדי לקבל דברים חדשים. לנו אסור להגיד את זה. לנו יש איזה טיפת חיות, אנחנו צריכים לשמור עליה הרבה מאוד. אבל, אם אנחנו רואים שממילא לקחו מאיתנו, שלקחו מאיתנו ופתאום האדם בהסתרה גדולה מאוד, פתאום האדם בחושך מאוד גדול, אז לזכור לא להיבהל מהדבר הזה. לא להיבהל מהמצב הזה ולדעת, אני מחכה בסבלנות, עוד מעט ייתנו לי השגות חדשות, מתנות חדשות, רוחניות חדשה. כי זה כלל גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו לעולם, צריך לדעת. רק הבעיה שאנחנו לא נעזוב אותו. כי יש אנשים שמגיעים לחושך הזה, אז הם מתבלבלים, הם חושבים שהקדוש ברוך הוא הולך לעזוב אותם עכשיו להרבה זמן. לא, הקדוש ברוך הוא לא הולך לעזוב אותך להרבה זמן. תדע לך, עוד מעט הוא יחזור אליך, עוד מעט הוא יתגלה אליך. וזה צריך את הדעת הזאת, לזכור. עוד מעט הקדוש ברוך הוא חוזר אל האדם, הוא חוזר להתגלות אל האדם. כל המציאות שלנו, הצדיקים אומרים, זה משל. אפשר ללמוד על הרבה דברים ברוחניות ממציאות העולם הזה. יש, לפעמים, האבא, ברור השם, יש לו ילד בן 3-4, האבא הולך, אין כבר, חסר קצת דברים בבית, אז הוא יצא מהבית לקנות דברים. הוא הולך עכשיו להביא לחם, חלב, גבינה, הולך להביא אוכל שיהיה בבית. אמר רואה הילד, הילד רואה את אבא שלו לובש תמיל, עומד לצאת מהבית. מה בדרך כלל הילד בגיל הזה עושה? מתחיל לפקוט. אבא, לא, אבא, אל תלך. אבא אומר לו, לא, אני הולך, אני תכף חוזר. הוא לא מבין, הילד, לא מבין שאבא עוד מעט חוזר. הוא בוכה בבחיות נוראיות. פעם לפני הרבה שנים קראתי איזה מאמר, למה הילד בוכה בבחיות האלה? כי הוא לא מבין, אז ברגע שהוא רואה את האבא שלו יוצא מהבית, הוא חושב שאבא הולך ולא יחזור יותר. הוא לא יודע שאבא הולך רק להביא דברים חדשים. אז זה הסוד של ההסתלקות, שהקדוש ברוך הוא לפעמים מסתלק מאיתנו. אז כשהקדוש ברוך הוא לפעמים מסתלק מאיתנו, זה לא בשביל חס ושלום להיפרד מאיתנו. הוא הולך להביא לנו עכשיו מתנות חדשות. הוא הולך כביכול לקנות דברים חדשים אלינו, לבית. אחר כך שהילד גדל, אז הוא מבין. כן, האבא מסביר לו, הוא כבר בן 9-10, האבא מסביר לו. אני עוד חצי שעה אני חוזר. אני הולך להביא אוכל, שיהיה ארוחת ערב, שיהיה מה לאכול בבית. ככה זה גם אצלנו. גם אנחנו צריכים לגדול בדעת, להבין שברגע שיש לנו מצבים של הסתרה, של חושך, זה רק עוד מעט הקדוש ברוך הוא חוזר להתגלות אלינו. וכשהוא חוזר ומתגלה, כתוב בנביא ברחמים גדולים. תמיד זה להביא עוד יותר רחמים, עוד יותר חסדים, עוד יותר גילויים לאדם. זה מה שאומר פה הקפצן העיוור. אבל מיד הוא מוסיף עוד דבר. הוא אומר, אני זקן ועוד לא התחלתי לחיות. אני סבא דסבין, אבל אני זורק את הכל ומתחיל את הכל מההתחלה. אבל הוא אומר להם עוד דבר, ואני גם תינוק. מה זה? אני קטן, אני צעיר, ילד קטן. מה זה הנקודה? מדוע רבנו מוסיף פה את הדבר הזה?
שאני ילד קטן, אני כמו תינוק. אומר רבי נתן הזה דבר, אומר רבי נתן על זה דבר נפלא מאוד, על הנקודה הזאת. אומר רבי נתן, הצדיק, הקפצן העיוור, אמר לנו, אין לי חיזוי בעיה על מכלל. ואחר כך הוא אמר לנו, גילה לנו שהוא זקן, ושעדיין עוד לא התחיל לחיות כלל. עכשיו הוא אומר רבי נתן, עכשיו הוא גילה לנו עוד בחינה, שהוא גם כמו ילד קטן, כמו ילד בן 4, בן 5. מה החידוש הזה, מה הוסיף לנו בזה רבנו? אם נתבונן בילד קטן, אנחנו רואים שיש לו תכונה מאוד מיוחדת, זה נקרא התחדשות מופלאה מאוד. לפעמים לוקחים מילד בן 4, לוקחים, או שלא צריך אפילו לקחת, רק נדמה לו שלקחו לו איזה מכונית, איזה טרקטור קטן. יש לו 35 מכוניות בצי שלו, ולקחו לו, הזיזו לו איזה מכונית אחת הצידה. אפשר לשמוע אותו בכאלה בחיות נוראיות, צעקות, השתוללות, מי שלא יודע, שומע אותו, אומר, מי יודע, אולי מתעללים בו בבית, מה עושים לילד הקטן הזה? איזה צעקות, איזה בחיות, ממש קורע את הלב, הבחיות שלו. אחרי, עוברים 30 שניות, בדיוק, אפשר להסתכל על השעון, בדקנו את זה, זה 30 שניות, פתאום אחרי 30 שניות, הוא שוכח את הכל, והוא חזר לשמחה, לחיות, למשחקים שלו, כאילו לא היה שום דבר. זהו, עד אותו רגע, הכל נמחק, ופתאום הוא מתמלא בהתחדשות כזאת, הוא מתחדש בחיות כזאת, הלוואי, הלוואי שהיינו יכולים להתחדש ולהחיות את עצמנו כמו שילד עושה את זה. בשנייה אחת הוא חוזר, הוא שכח את הכל, זרק את הכל, חזר לכל השמחה, לחיות שלו. הרי לפני 30 שניות, בחיות נוראיות, פתאום הוא קופץ על הקירות, צומח, רוקט, שר, צועק, כולו חי. זה נקרא התחדשות החיות. ילד עוד לא הספיק להתקלקל. ברגע שאדם עוד לא הספיק להתקלקל, להיכנס לכל ההסתרות, כל החוכמות של העולם הזה, אז זו התכונה של ילד. כל רגע ורגע החיות שלו מתחדשת. הוא כאילו עכשיו מקבל, זה לא כאילו, הוא מקבל עכשיו, יש לו צינור פתוח של חיות רוחנית, והכל מיד הוא מתחדש לגמרי. הבן אומר פה נקודה מאוד עמוקה. הוא אומר, מי שזוכה ללכת בדרך הזאת של הקפצן העיוור, דהיינו, לשתף את הראייה העליונה, בראייה התחתונה. מי שזוכה ללכת בדרך הזאת, שגם שהוא זוכה, ברוך השם, למדרגות, להשגות, אבל הוא לא נשבר מהחושך שעובר עליו, אז אומר רבנו, המתנה שאדם מקבל זה התחדשות החיות. ככה אדם כל רגע מוצא את עצמו פתאום, ממש כאילו חיים חדשים. וזה נקרא שהוא לא זקן. כנגד זה יש את הזקנה. מה זה הזקנה? הזקנה, לפני כמה זמן, דיבר איתי איזה בחור בן 22, אומר לי, אני כבר עייף מן החיים, אין לי כבר כוח לחיות. בחור בן 22, אמרתי לו, ממה אתה עייף? אומר לי, תשמע, התחיל לספר לי, עברתי ככה, ועשיתי ככה, והייתי פה והייתי שמה, אין לי כבר שום עניין בעולם הזה. דיבר כמו יהודי בן 85, לא 85, 95, בקושי כבר אין לו כוח ללכת, אין לו כוח לחיות. הוא כבר זקן מופלג, הבחור הזה. כבר זקן מופלג בדבר הזה. היום, בדור שלנו, אנחנו רואים את זה כל כך הרבה את הנקודה הזאת. אנשים מרגישים מגיל 15, 15 זה כבר 45, 20 זה כבר 85. מגיל 20 ומעלה יש אנשים שמרגישים שהם עברו כבר את גיל 100. זה כבר אין להם כוח לחיות. אין להם חשק, אין להם חיות, אין להם התחדשות בכלל. קמים בבוקר, בשביל מה אני קם, אין לי כוח, כואב לו פה הכתף, זה כל מיני דברים. כל זה, רבי נתן קורא לזה, זה נקרא שאדם נופל לזקנה דסיתא אחרא. מה עומק הדבר? אין לו התחדשות של החיות. לאדם אין משהו שמחיה אותו. פה רבנו מגלה לנו את הסוד של ההתחדשות של החיות. שזוכים להתחבר בדרך של הקפצן העיוור, זה למעשה החידוש של החיות. זה הרפואות הכי גדולות. היום כמעט כל הדור שלנו הולכים לפסיכולוגים, פסיכיאטרים, היום יש ברוך השם מטפלים כאלה, טבעונים, עודים, שיטה יפנית, שיטה סינית. הכל זה רק לעזור לבני אדם בכל המצוקות נפש שלהם. אנשים מרגישים שהם כמו סקנים,
אין להם כבר כוח לחיות. אחר כך פתאום הם, נופל עליהם חרדות, אחר כך עצבויות, אחר כך כל מיני דברים, באמת זה דברים נוראים מאוד הדברים האלה. ומנסים, מחפשים כל מיני פתרונות, לוקחים כדורים, כל מיני דברים, עושים כל מיני השתדלויות, ורואים, זה לא עוזר, שום דבר, שום דבר לא עוזר. ובאמת, רבנו אומר, הסוד של הרפואות האמיתיות, זה הדרך של הקפצן העיוור. הקפצן העיוור מלמד אותנו איך חוזרים כל פעם להתחדשות של החיות. ההתחדשות של החיות, זה שתי הבחינות שרבנו אמר, שהקפצן העיוור אמר, לשתף את הראייה העליונה בתוך הראייה התחתונה. זה ללכת בדרך של האמונה, ולקבל את העיניים, לקבל את הראייה הזאת מההתקשרות וההתחברות עם הצדיק, ואחר כך להסכים להסתלקות הדעת, לדעת, לא להיבהל. כן, עכשיו אני בחושך, לקחו לי את הכל, אני לא מבין כלום, אני לא משיג כלום, להתחבר עם הנקודה הזאת. יש כזה מצב, רבנו כבר הלך בדרך הזאת, ההבדל בינינו לבין הצדיק, שהצדיק ידע, הוריד את עצמו בכוונה לדברים האלה. ואנחנו לא יודעים לעשות את זה, אז משמיים הוא מעבירים אותנו את כל זה. אז אומר רבנו, וזה סוד ההתחדשות של החיות. זה כל ההתחדשות של החיות, זה על ידי שאדם זוכה להתחבר ולהתקשר עם הדרך של הצדיק. בתקופה האחרונה יצא לי לדבר עם כמה עם אנשים שבכל מיני בחינות עוזרים לאנשים, בכל מיני בעיות, במצוקות נפש. וכולם אמרו לי, כלל אחד, מכל מיני כיוונים, מכל מיני תחומים. כולם אמרו לי, יסוד אחד. ברגע שמכניסים את רבנו לתוך הטיפול, ממש רואים, מתחילים לראות פלאות. מתחילים לראות ניסים. זה מה שרבנו אמר, שלעתיד לעבור כל העולם יהיו ברסלב, רבנו לא התכוון עכשיו ללכת לעשות כפייה דתית, כפייה ברסלבית, כדאי רבנו אמר, זה ממילא יהיה. מה, איך זה יהיה ממילא? החשיכה הולכת ומתגברת, וימש חושך, כל העולם נהיה חושך, אז הולכים לחכם הזה, הולכים לחכם הזה, אולי תעזור לי, בהתחלה הולכים לרופאים, אחר כך הולכים למטפלים, אחר כך הולכים לשר הכלכלה, אחר כך הולכים לנתניהו, חפשים את כל הדרכים, אולי תעזור לי במה שעובר לי, וכולם אומרים, בטח שאני אעזור לך, יש לי את כל השיטות, את כל העצות, מתחילים לדבר, עובר על האדם עוד כמה שבועות, הוא רואה שאין לי מי לדבר, לא עזר לי שום דבר, נתן כדורים, לא עזר שום דבר, ככה לא עזר שום דבר. בסוף, היהודי הזה, אותו אחד שמחפש את העזרה, מסתובב כבר מיואש ברחובות, פגש איזה חסיד ברסלב, ככה, ואמר לו כמה דיבורים מרבנו, באותו רגע הוא מרגיש כזה חיות, כזאת התעוררות, התחדשות, זה מה שרבנו שראה את כל הניסיונות, את כל הקשיים, שיהיה לפני הגאולה, זה רבנו אמר כל עולם יהיו ברסלב, הוא לא התכוון עכשיו לבטל את כולם. לא, יהיו ליטאים, יהיו סאטמר, כולם יישארו, אבל כולם יהיו חסידי ברסלב. ליטאים סאטמר, ליטאים ברסלב, סאטמר ברסלב, ויז'ניץ ברסלב, זה עכשיו כבר באומן, בראש השנה, אפשר לראות. יש בתי כנסת, חב"ד, סאטמר, כולם נמצאים. מדוע? כי הדעת של הצדיק זה הדעת שמרפא את נשמות ישראל. זה הרפואות שלנו. כמו שאמרנו, הזכרנו את זה כמה פעמים. אז מישהו אמר לי, תראה, אתה כל פעם מספר בדיחה. אמרתי, לא, זה לא בדיחה. אני לא אומר את זה בתור בדיחה. עוד מעט שנתניהו יגיד בישיבת ממשלה, שכל מי שלא קורא כמה דקות משיבת נפש לפני ישיבת ממשלה, שלא ישתתף בישיבת ממשלה הזאת. וגבוך הוא לא יעזור. אתה תהיה בקטנות, אתה תהיה בצמצום, לא לך שום דבר. אתה רק תפריע לישיבת ממשלה. אז נתניהו יקפה על השרים. זה הולך להיות בממשלה הקרובה. הם הולכים לעשות תקנה, שבלי חמש דקות התבודדות ועוד שבע דקות משיבת נפש, אי אפשר להיכנס לממשלה. כל שר חייב לחתום על זה. ואז, אחר כך התחילו קצת לדבר על משיבת נפש, שירו שהם לא מבינים, הם לא יודעים. חפשו איזה חסיד ברסלב, הם ישלחו שליחים, יחפשו ברחוב, אתה יודע קצת ליקוטי מוהר"ן? יבוא יגיד, כן, למדתי קצת. יגידו, בוא, אתה חייב לעזור לנו בישיבת ממשלה. בוא, תחזק אותנו קצת, אחר כך נוכל. אז זה תהליך שהולך וקורה עכשיו, זה תהליך שהולך וקורה. זה עוד מעט, וברוך השם, הולכים ורואים את זה. הולכים ורואים את זה. כל הדיבורים, כל החוכמות, כל העצות שיש בעולם, לא עוזרות. ברוך השם, כל יהודי הוא חכם. אין יהודי שהוא לא חכם. יש לנו ראיה מזה, יש פסוק מפורש, בהגדה של פסח. כולנו חכמים, כולנו נבונים.
זה כתוב בהגדה של פסח בפורש. אין יהודי לא חכם. לכן יש הרבה חוכמות, יש הרבה רעיונות, הרבה סברות. אבל בנו אומר, אבל לפני הגאולה זה ילך ויתעצם בגילוי מאוד גדול, איך העצות, הדיבורים של הצדיק, ממשיכים מיד רפואות לאדם. וזה יהיה כל כך קל להרגיש את הדבר הזה, שכבר לא יהיה, כולם יהיו. לא יהרסו בתי כנסת, לא יעזבו את הליטאים, לא יעזבו את סאטמר, לא יעזבו שום חברה. אדרבה, כל אחד יישאר במקומו, אבל כולם ילכו בדרך של רבנו. כמו שעכשיו באומן רואים את זה. אז זה מה שאומר להם, זה הקפצן, אומר להם את הדבר הזה. ואני, כמו תינוק, כל רגע ורגע, אני מרגיש את כל ההתחדשות של כל החיות. את כל החיות. יש, רבנו אומר, מובא בחיי מוהר"ן, רבנו אומר, היום חייתי חיים כאלה, שמעולם עוד לא חייתי כאלה חיים. זה מה שהצדיק אומר. שאצל הצדיק זה כל הזמן הנקודה הזאת של ההתחדשות. שכדי לזכות לזה, אנחנו צריכים להשתדל ללכת בדרך של הצדיק. ההליכה שלנו בדרך של הצדיק, זה מה שנותן לנו את זה. שבוע שעבר הזכרנו מה שהגמרא אומרת, אמר רבי שמעון בר יוחאי, הגמרא במסכת שבת מספרת שבפשט הגמרא, בהסתכלות הפשוטה, כתוב שרבי שמעון בר יוחאי הקפיד על שני אנשים. אחד כתוב, עלה ונתן בו עיניו ונח נפשי. ועל השני כתוב, נח נפשי הכוונה, הפירוש הפשוט, מת. הגיע למנוחה. רבי שמעון שלח אותו למנוחה, מנוחת עולמים, זה הפירוש הפשוט. והמקרה השני, הגמרא אומרת, נתן בו עיניו והפכו לגל של עצמות. כי לכאורה, איזה הקפדות. רבי שמעון בר יוחאי, וכל מי שנוסע למירון, רואה איזה הצדיק הכי רחמן בעולם. רבנו ורבי שמעון זה הצדיקים שהכי מרחמים. כאלה מרגישים אור של חסדים, של אהבה. איך יכול להיות? רבי שמעון הקפיד. ובגמרא מובא, הוא לא הקפיד גם על גויים או על רשעים, הם היו באמת יהודים צדיקים, עשו איזה טעות. כל אחד מהשניים האלה עשה איזה טעות, אבל לא יותר מטעות. נו, על טעות, רבי שמעון בר יוחאי הורג אנשים, זה יכול להיות כזה דבר. לכן, באמת, רבנו אומר, הפירוש בגמרא זה פירוש אחר לגמרי. רבי שמעון בר יוחאי הוא הקפצן העיוור. נתן בו עיניו, מה זה נתן בו עיניו? הוא נתן לאותו יהודי את העיניים שלו. בוא תקבל ממני את הראייה הזאת, את הראייה העמוקה, את הראייה העליונה. ואז שהוא ראה את זה, נח נפשי, אז הוא הגיע למנוחת הנפש. כשמקבלים את הראייה העליונה, אדם מגיע למנוחת הנפש. והשני, הפכו לגל של עצמות, הוא גילה לו את כל העצמיות, את כל העצמות, את כל הפנימיות של כל העולם, של עצמו ושל כל העולם כולו. לכן, על ידי ההתחברות עם הצדיק, אז האדם זוכה, להגיע, או אז הוא זוכה לקבל מהצדיק את העיניים. רבנו אומר את זה בתורה סמך זין, חלק שני בלקוטי מוהר"ן, שמקבלים, מהצדיק מקבלים את העיניים שלו. לקבל את העיניים שלו, הכוונה לקבל את היכולת, את הכוח הזה, את הדעת, להסתכל בפנימיות של הדברים, שזה נקרא סוד הראייה העליונה. עכשיו רבנו אומר, הקפצן העיוור אומר, עכשיו אני אספר לכם מעשה. ומהמעשה הזה אתם תראו איך אני הכי זקן בעולם. כי פעם אחת הלכו אנשים בספינות, הרבה על הים, ובא רוח שרה ושיבר את הספינות. והאנשים ניצלו, באו אל מגדל אחד, ועלו אל המגדל, ומצאו שם כל המאכלים ומשקאות ומלבושים, וכל מה שצריכים. והיה שם כל טוב, וכל התענוגים שבעולם. ענו ואמרו שכל אחד יספר מעשה ישן מה שהוא זוכר מזיכרון ראשון. היינו, מה שהוא זוכר ברגע שהתחיל אצלו הזיכרון. אמרו, יושבים פה אנשים, כל אחד יספר את הדבר הראשון שהוא זוכר בחיים שלו. אחד זוכר מגיל 5, אחד זוכר מגיל 3, אחד זוכר מגיל 2, כל אחד, מה שהוא זוכר, שיספר. והיו מכבדים את הזקן הגדול שהוא יתחיל לספר. פנו לזקן הכי מבוגר, אמרו לו, אתה תהיה הראשון, תספר. ואמר להם, מה אספר לכם? אני זוכר שחתכו את התפוח מן הענף. ולא ידע שום אדם מה הוא אומר. אבל החכמים אמרו, בוודאי זה מעשה ישן מאוד. ענה השני, שלא היה זקן כמו הראשון, אמר, זה מעשה ישנה. אני זוכר גם את זה שחתכו את התפוח מן האילן, ואני זוכר גם שהנר היה דולק.
וגם לא הבינו, גם לא הבינו מה הוא מתכוון. ובא השלישי ואמר, ואני זוכר את שתי המעשים האלה, אבל אני זוכר גם שהתחיל בניין הפרי. עוד יותר לא הבינו מה הוא אומר. הוא בא הרביעי ואומר, ואני זוכר שהיו ממשיכים את הגרעין לנטוע את הפרי. והחמישי אמר, אני זוכר את החכמים שהיו חושבים וממציאים את הפרי. והשישי אמר, אני זוכר את הטעם שיש בפרי לפני שהטעם ניטע בפרי. יש כזה דבר, טעם, שלפני שהטעם ניטע בפרי, יש כזה דבר. הוא בא השביעי ואמר, ואני זוכר את הריח של הפרי לפני שהוא ניטע בתוך הפרי. והשמיני אמר, ואני זוכר את המראה של הפרי לפני שהמראה ניטע בפרי. יש כזה דבר, טעם, ריח ומראה, לפני שהוא ניתן בתוך הפרי. אף פעם לא שמענו כזה דבר. איזה מין דבר זה? הרי אם יש מראה של פרי, איך יש כזה דבר מראה של פרי לפני שהוא ניתן בפרי? מה רבנו מתכוון? אמר להם, הקפצן העיוור, ואני הייתי עם האנשים האלה, במגדל הזה, הייתי עם האנשים האלה, ובאמת אני הייתי הכי צעיר מכולם אז. אז הייתי הכי צעיר. ואמרתי להם, ואני זוכר את כל המעשיות שאתם סיפרתם. כל מה שסיפרתם, 8 סיפורים, אמר, אני זוכר את כל 8 סיפורים. אני זוכר את כל הסיפורים שלכם, ואני גם זוכר לאו כלום. אני זוכר עוד לפני הכל. שאפשר להגדיר את זה, שאני זוכר לאו כלום. זיכרון עוד לפני הכל. והיה חידוש אצלהם גדול, מה הוא אומר? מה זה הדברים האלה? ואני זוכר לאו כלום. ובתוך כך, בא נשר גדול ודפק על המגדל, ואמר להם, חידלו להיות עניים, שובו אל האוצרות שלכם, ויהיו משתמשים באוצרות שלכם. ואמר להם שיצאו מן המגדל כדרך זקנותם. דהיינו שמי שזקן יותר יצא ראשון, ואחר כך לפי הגיל כך יצאו מהמגדל. והראשון שהוא הוציא אותו, הנשר הגדול, הראשון שהוא הוציא אותו זה היה הקפצן העיוור. שאמר שאני זוכר עליו כלום, הוציא אותו ראשון, דהיינו שהוא הכי זקן. וכך הוציא את כולם, ואמר להם הנשר הגדול, ועכשיו אני אפרש לכם את המעשיות האלה. מה התכוונו 8 הסקנים האלה? ואמר להם כך, זה שזוכר שחתכו את התפוח מן הענף, הוא זוכר את הרגע שהוא נולד, וחתכו את הטבור שלו מהאימא. והשני שאמר שהוא זוכר את הנר דולק, היינו שהוא זוכר את העיבור, שהוא היה בעיבור, והיה לומד תורה מהמלאך. וזה שאמר שהוא זוכר שהתחיל ריקום הפרי, היינו שהוא זוכר איך התחיל להתרקם הגוף. זה ב-40 יום הראשונים של ההיריון. והרביעי שזוכר, שזוכר שהיו מולכים את הגרעין לנטוע את הפרי, הוא זוכר את הטיפה שנמשכה בזמן הזיווג. וזה שאמר שהוא זוכר שהיו ממציאים את הגרעין, היינו שהוא זוכר שעדיין הוא היה במוח האבא. וזה שזוכר את הטעם לפני שניתן בפרי, הוא זוכר את הנפש, לפני שבכלל נכנסה לגוף. והריח, זה, הוא זוכר את הרוח לפני שניטעה בגוף, והמראה, הוא זוכר את הנשמה לפני שניטעה בגוף. והתינוק שאמר שהוא זוכר עליו כלום, הוא למעלה מן הכל, כי הוא זוכר אפילו מה שקודם, נפש, רוח, נשמה, כי הוא בבחינת עין. הדברים האלה, אף פי שאנחנו בוודאי כמעט לא מבינים כלום מהדברים האלה, אבל בעזרת השם, בעזרת השם, שבוע הבא קצת נדבר על זה, יש עריכות גדולה מאוד בליקוטי הלכות להסביר לנו את הדברים האלה, אבל אנחנו מרגישים שרבנו פה מדבר על השגות ומדרגות של צדיקים נוראים מאוד. אחד החיזוקים לדבר הזה, שהראשון זה הולך מלמטה למעלה. הראשון זוכר, הוא זוכר כבר שהוא נולד, את הרגע של ההולדה, שהוציא אותו מהבטן. אז זוכר שחתכו את הטיבור. אחר כך זה זוכר את ההיריון, וזה זוכר, וכן הלאה. כל אחד יותר גדול מהשני. כל אחד יותר גדול מהשני. והקפצן העיוור שאומר, ואני זוכר את הכל ואני זוכר עליו כלום, זה בכלל אנחנו לא מבינים מה זה. מה הכוונה? אבל זה, יש דבר פלא בדבר הזה, שהגמרא, כתוב בגמרא במסכת כתובות בירושלמי, שהמוראים, גדולי גדולי המוראים, רבי יוחנן, שמואל, שהיו מהדור הראשון של חכמי הגמרא, והם היו החכמים הכי גדולים גם. רבי יוחנן זה היה אמר הדעת עד ארץ ישראל, כמעט כל הפסק הלכה זה רבי יוחנן. ושמואל, אז הם אמרו, ככה כתוב בגמרא בירושלמי, בסרט כתובות,
שהם אמרו שהם זוכרים, רבי יוחנן אמר, אני זוכר את המיילדת. ושמואל אמר, הזיכרון שלי הראשון שאני זוכר את הבגדים של אנשים שעזרו לאמא שלי בשעת הלידה. זה הזיכרון של גדולי החכמים, של האמוראים, זה הזיכרון של, של הזקן הראשון, של, של המדרגה הראשונה שרבנו אומר פה. ויש עוד 8 מדרגות מעליהם, ואחר כך יש את הקפצן העיוור, שהוא בבחינת זוכר לאו כלום. כל זה, רבי נתן מאוד מאוד מעריך בזה בליקוטי הלכות, ובאמת הדברים האלה נוראים מאוד, שרבנו אמר כזה דיבור, שאמר והוא יכול להעיד על עצמו, ואני זוכר לאו כלום. ולדעת השם, שבוע הבא קצת נפרט את זה, נראה את כל מה, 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 קצת רמזים ממה שרבנו אומר. אבל דבר אחד, אני זוכר לאו כלום, למעשה, הזוכר לאו כלום זה נשמה של המשיח בעצמו. זה נקרא יחידה דיחידה, זה הנשמה שתוכל להאיר ולגאול את כל העולם כולו, תסיר את המסך של ההסתרה מהעולם, ובעזרת השם נראה את המלכות של הקדוש ברוך הוא עין בעין. אבל ההתקשרות שלנו, ההתחברות שלנו עם הצדיק, זה הכל כדי לזכות לקבל הערה מהמקום הזה. כי עכשיו, אמנם אנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא מתכונן להניג את העולם, אבל רואים, כמו שאמר לי מישהו, סימנים ודאי יש את כל הסימנים שבעולם כבר, שהכל קרוב, הכל מתקרב, זה ודאי. אבל עם כל זה אנחנו צריכים לדעת שתכלית הידיעה שלא נדע, כי הדרכים של הקדוש ברוך הוא תמיד עדיין סתומים, אבל בוודאי שאין ספק שיש לנו רמזים גדולים מאוד שעלינו בוודאי מוטל העניין להתכונן, להתכונן ולהכין את עצמנו, אנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא הולך לעשות, אנחנו לא יודעים את זה, אבל שמעתי, עצר אותי תלמיד חכם, רב מאוד חשוב בירושלים, הוא מגיד שיעור בישיבה, הוא אמר לי, אני שמעתי, אמר, שמעתי באוזניי, מרב חיים קניבסקי שאמר, תיקחו רמקולים ותצאו ברחובות ותגידו, המשיח כבר איתנו וממש קרוב קרוב ההתגלות שלו. כך שמעתי את ה... כך הוא אמר לי. אז כל זה בוודאי, בוודאי שזה אומר לנו משהו, להתעורר, וצריך מאוד מאוד להתחזק בעצות של רבנו, בהתקשרות עם הצדיק, הנקודה של הדיבורים עם השם, כל העצות שרבנו אומר, לחזק את עצמנו ולחזק אחרים, לגלות מה זה היום רצונות, מה זה היום כיסופים, מה זה היום דיבורים עם השם. אדם ממש, אדם שיזכה ללכת בדרך הזאת, בפרט הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, ולגלות רצונות וכיסופים, אין שום ספק, אין בזה שום ספק שאדם יזכה בזכות זה להיכנס לבחינה של הגאולה. הרב דסר כותב בספר מכתב מאליהו, ככה הוא כותב בספר מכתב מאליהו, לפני הרבה שנים למדנו את המאמר הזה, אומר, אדם, בצעקה אחת אמיתית מעומק הלב, ראוי ויזכה לקבל פני משיח צדקנו. היום הקדוש ברוך הוא רוצה את התפילות שלנו, את הבקשות, את ההתעוררות שלנו, וצריך להגיד את זה ולהעיר את זה בנשמות ישראל, להגיד את זה עוד ועוד ועוד לאנשים. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים וחסדים גדולים. כן, רק ממש 30 שניות, כל אחד מה שהוא יכול לקחת ולחזק את ההפצה, צריך לדעת שזה ממש היום אחת המצוות הכי גדולות. הרב שלום אמר לי כמה פעמים, זה נקרא היום המלחמה בעמלק. קליפת עמלק זה קליפת העצבות, הייאוש, ההסתרה, וברוך השם רבנו מגלה את השם, מגלה את הקדוש ברוך הוא בעולם. לכן כל מי שיכול, אחד המרבה, אחד הממית, לקחת דיסקים, ספרים, לעזור בהפצה, תבוא עליו הברכה. ועוד דבר, תמיד יעזור בזה, יש משפחה בירושלים במצוקה מאוד מאוד גדולה, כל מי שיכול לעזור, זה מצווה ממש גדולה מאוד, אני מכיר את המשפחה הזאת אישית, כל מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה. אני רוצה להגיד, עניין של ההפצה ועניין של העזרה, אומרים חז"ל, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אז כל אחד מי שיכול לעזור בשתי הבחינות האלה, תבוא עליו הברכה.